כי אלוהים פירושו החיבור של כל ההפכים, והדבר היחיד שהשכל לא יכול לעשות זה לחשוב על שני הפכים בבת אחת. שני הפכים במהותם, באותו מקום, באותו זמן, בן אדם לא יכול לחשוב. ואלוהים הוא בדיוק החיבור של כל ההפכים כישות אחת. זאת אומרת, אלוהים הוא החיבור של כל המקום ושל כל הזמן כישות אחת, של כל הישויות כישות אחת. הוא ההפיה של כל, הוא השורש של הכל. וזה בעצם הקהילה, זה בעצם המחיצה שנמצאת בין המעציל לבין הנאצל. ורבי נחמן הסביר שם בליקוטי מוהר"ן איך בן אדם יכול לזכות לראות את אלוהים, וכאן הוא ייתן עוד איזה כיוון חשיבה. בכל מקרה, על הים הזה עומדים חיל עם ספינות עם הורמטיס. זאת אומרת, יש את התותחים. מה הכוונת תותחים? הכוונה היא שמי שמנסה, מי שבן אדם אומר, אוקיי, אני רוצה להכיר את אלוהים. אוקיי, מה אני צריך לעשות כדי להכיר את אלוהים? בשביל להכיר את אלוהים, לשם כך אני צריך להכיר את העולם שלו. למה? כי פניו, שכלו וחוכמתו של הצדיק, איפה נמצאים? בספרו. מה שרבי נחמן אמר, אתה רוצה לראות את הצדיק? תקרא את הספר שלו. כי הפנים שלו נמצאות בתוך הספר. זאת אומרת, אם אתה רוצה לראות את אלוהים, שהוא הצדיק האמת, אתה צריך לקרוא את הספר שלו. מה זה הספר של אלוהים? כל מה שקיים זה ספר של אלוהים. אם אתה רוצה להכיר את אלוהים, אתה צריך לעיין ולנסות להבין את ענייני העולם. להבין איך עובדת הכלכלה, איך עובד הפיזיקה, איך עובד האסטרונומיה, איך עובד הבישול, איך עובד הגינון, איך עובד הקולנוע, איך עובד ייצור חולצות, איך עובד הגוף של האדם. להבין. כי דרך זה בעצם אתה תוכל להכיר את השכל של המציאות. כי כל העולם מתנהל לפי שכל מסוים. ואם אתה תתבונן ותתבונן, בסופו של דבר אתה תכיר את השכל של המציאות. אבל יש לנו את התותחים. מה זה בעצם התותחים? התותחים בעצם זה הקשיים של האדם להבין את השכל של אלוהים, את השכל של העולם. זאת אומרת, כל מי שמנסה ללמוד איזה חוכמה כלשהי, יש לו בעצם תותחים, לא נותנים לו ללמוד. נגיד שבן אדם אומר, אני עכשיו רוצה לחקור את חוכמת האסטרונומיה, פתאום הוא מגיע לדברים שהוא לא מצליח להבין אותם. נגיד בן אדם אומר, אני רוצה עכשיו ללמוד פיזיקה, גם בפיזיקה יש דברים שלא מבינים אותם. בן אדם אומר, אני אפילו רוצה ללמוד בישול, אבל גם בבישול לא מבינים הכל, יש הרבה חומרים ודברים שאתה לא יודעים בדיוק איך זה עובד ולמה זה ככה ומה הרכיבים וכו' וכו'. נגיד יש לנו בעצם תותחים שעומדים סביב המדינה של המלך. ולפנים מן הים, ואם מישהו כבר הצליח ללמוד, מישהו כבר אמר, טוב, מה שנקרא, מישהו כבר למד את השבע חוכמות, מה שנקרא, אז יש ביצה גדולה שכולם טובעים בה. מה זה הביצה שכולם טובעים בה? איפה כולם טובעים? בחלל הפנוי. השאלות, זאת אומרת, גם אם הצלחת ללמוד את כל החוכמות שבעולם, עכשיו בעצם הגעת אל החלל הפנוי, ובחלל הפנוי כולם נופלים. זה בעצם הביצה שבה כולם טובים. כולם טובים בביצה הזאת. שמה זאת אומרת פרקטית החלל הפנוי? החלל הפנוי ברמה הפרקטית פירושו שאלות פרדוקסליות. שאלות, יש שאלות מסוימות שיש פה פרדוקס. שמצד אחד אתה יכול, אתה אומר, בן אדם אומר אני רוצה להבין את המציאות, אוקיי? אומר, בוא נבין את המציאות. אז הוא חושב, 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 חושב. אז הוא מצליח להגיע לשתי מסקנות הפוכות בו זמנית. מה שרבי נחמן אמר, מוכרח לומר שיש ומוכרח לומר שאין. בו זמנית הוא מגיע לשתי מסקנות הפוכות. זה נקרא שהוא בעצם מגיע לביצה, למקום שבו אי אפשר לצאת. למה? כי אין שם שום שכל. איך שרבי נחמן אמר, אין שכל. אתה לא יכול בשכל שלך להבין דבר מפוכו. אין אפשרות. זה נקרא הביצה שבה כולם טובים. ואף על פי כן, זאת אומרת, יש לנו את הים, שזה בעצם החוכמות הרגילות, שגם אותם קשה להבין. אבל אם הצלחת לעבור את כל החוכמות, עכשיו הגעת לחוכמות, לחוכמות שנדמים כחוכמות, שהן יותר קשות מכל החוכמות בעולם, כן, אבל זה בעצם החוכמות של החלל הפנוי. שבעצם עכשיו יש שם את הביצה שאתה לא יכול להבין אותה בשכל האנושי. אבל בכל זאת, אבל בכל זאת אפשר לראות את המלך, כן? למרות שיש שם חלל פנוי, ולמרות שזה, אבל ברור שאפשר לראות את המלך. אפשר לעבור, בסופו של סיפור, החכם ראה את המלך, ראה והביא את התמונה, וכו' וכו'. זאת אומרת, רבי נחמן פה מרמז לנו, למרות שיש שם ביצה מאוד גדולה שכולם טובים בה, אבל בן אדם אחד יכול לעבור בשביל. שמה זה בעצם מרמז?
לצורך העניין. זה יכול לרמז הרבה דברים, מה המשמעות של ה... של מה זה אומר שיכול להיות שם כי עם אדם אחד, מה הכוונה? מה שאפשר לפרש פה, זה בעצם מדבר על הנושא של ההתבודדות, על הנושא של האחד היה אברהם. זאת אומרת, אם אתה עדיין אכפת לך מה כולם חושבים, אתה אף פעם לא תצליח לראות את המלך, כן? כי המלך הוא ההפך של כולם. רק אחרי שאתה תתרחק מכולם, רק אז אתה תתקרב למלך. אתה לא יכול גם להגיד, אני רוצה לראות את המלך, וגם להישאר במדינה. אי אפשר, אתה צריך לבחור. אלוהים נמצא מחוץ למקום. אתה רוצה לראות אותו, אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אתה לא יכול גם להיות פה וגם להיות שם. כפי שרבי נחמן אמר, שבן אדם לא יכול גם להיות במזרח וגם להיות במערב. אלא אם כן, אתה הגעת מחוץ למקום, שעכשיו אתה יכול להיות גם במזרח וגם במערב. אבל לפני שבן אדם חוזר בתשובה שלמה, הוא לא יכול גם להיות בענייני העולם הזה וגם להיות בענייני העולם הבא. אתה צריך להחליט מה תבחר. האם אתה רוצה לראות את אלוהים, או שאתה עדיין רוצה להמשיך פה את הביזנס? כמו משה לדוגמה, שאלוהים אמר לו, לא יראני אדם וחי. אז הוא אמר, טוב, לא יראני אדם וחי, לא יראני אדם וחי, אמר, אני מעדיף להישאר לחיות. אבל אם הוא באמת היה רוצה לראות את אלוהים, הוא אמר, טוב, אז אני מוכן למות. זאת אומרת, אדם צריך לבחור מה הוא רוצה, האם אתה מוכן לעשות מסירות נפש למען אלוהים, או שאתה אומר, טוב, עזוב, אני מעדיף להישאר פה בכדור הארץ. בכל מקרה, רבי נחמן אומר לנו שכן יש אפשרות ללכת שם עם בן אדם אחד כן יכול ללכת, ואני אתן פה עוד נקודה. זאת אומרת, שבן אדם אחד, מה שאמרנו, כמובן עם השכל של עם הנושא של ההתבודדות, כאילו תפריש את עצמך מהשיגונות של העולם. שלצורך העניין, הכוונה גם תנסה לחשוב בצורה עצמאית. ההתבודדות פירושו לחשוב בצורה עצמאית, בצורה שאינה תלויה. כאילו, תפסיק לחשוב לפי מה שהרגיל אותך לחשוב. תנסה לחשוב לפי השכל של האחדות. לפי האמת, לצורך העניין, כן? כי האדם האחד שיכול להגיע למלך, מה זה אחד? אחד הכוונה עם השכל של האחדות. עם השכל של האחדות, אם תנסה לחפש את האמת תמיד, בסופו של דבר אתה תנצח את כל המלחמות. וגם שם עומדים הור מטיס, וגם שם יש תותחים. כשאחד בא להילחם, אז יורים בו עם הור מטיס, יורים בו עם התותחים, ואי אפשר להתקרב לשם. רבי נחמן אומר, אפילו להתקרב לשם אתה לא יכול. אין לך אפשרות להתקרב. למה? כי רבי נחמן סיפר בסיפור על הקבוצנים, שיש את הציפורים, שיש להם צעקה מאוד חזקה, שאם אתה רק תשמע את הצעקה שלהם, אתה תהיה חרש. אתה לא יכול לשמוע את הצעקה, אתה תקבל כאבי ראש נוראים רק מהצעקה של הציפורים. עכשיו, לא רק שאתה לא יכול להתקרב לציפורים, אלא אפילו אתה לא יכול להתקרב למקום שבו צועקות הציפורים. גם לשם אתה לא יכול להתקרב, שזה מה שרבי נחמן אומר, שאי אפשר להתקרב לשם. כי הציפורים שרבי נחמן נדבר עליהם בסיפור על הקבצנים, הכוונה השכל, המוחים. המוחים נקראים ציפורים, מה שרבי נחמן מביא. והשכלים של החלל הפנוי, שזה מקיפים מעל הזמן, שיש לך פה פרדוקסים וכו' וכו', אתה אפילו לא יכול להתקרב לשם. למה אתה לא יכול להתקרב? כי איך שאתה רק מתחיל לחשוב על זה, זה עושה את הכאב ראש. איך שאתה רק מתחיל לחשוב על השאלות של החלל הפנוי, כגון לדוגמה, מי ברא את אלוהים, מי ברא את הרצון של אלוהים, למה אלוהים קיים, איך זה שאלוהים קיים, מה מהווה את אלוהים, כל השאלות האלה. איך זה שמאחדות פשוט נוצר פעולות משתנות וכו' וכו' וכו'. הדברים האלה, איך שאתה רק מתחיל לחשוב עליהם, ישר מתחילים לראות בך עם תותחים. עכשיו אתה מתחיל לקבל כאבי ראש, חרחורות, אתה עומד לצאת מדעתך. אבל בכל זאת, בסופו של תהליך, הוא ראה את המלך, נכון? זאת אומרת שיש אפשרות. אך מה שחותם עצמו, איש אמת ולכן בסיפור אחר פה, אז רבי נחמן אמר שהבת מלכה אמרה לאותו, לאלה שבאו להתחתן איתה, אמרה להם, אבל עליך לא עברו המימות. זאת אומרת, כדי להגיע אל הבת מלכה, כדי לקבל אותה, כדי לגאול אותה, לשם כך, צריך שיעברו עליך המימות. מה זאת אומרת המימות? אתה צריך לעבור את כל השלבים, את כל התהליכים. רבי נחמן אמר, לפני שמתגלים לאדם סודות התורה, הוא צריך לצעוק 70 קלים לא פחות. אתה כמו יולדת, אתה חייב באופן מוחלט, באופן טוטלי, להתמסר לעניין. אתה צריך להיות מה שנקרא מבחינת קמץ. קמץ הכוונה רצון אינסופי, מה שרבי נחמן מביא. אם תרצה ברצון אינסופי לראות את אלוהים, דיינו ברצון אינסופי, תגיד אני בכל מחיר
יוציא לבת המלך. אני בכל מחיר יבין מי ברא את אלוהים. בכל מחיר, אני חייב להבין מה זה האלוהים הזה שמהווה פה את הכל. כי אם אתה לא מבין מה זה אלוהים, איך תבין מה זה העולם? הרי כל מה שקיים זה ביטוי של אלוהים. ואם אתה לא מבין מה זה אלוהים, איך תבין את העולם? ואם אתה תרצה ברצון אינסופי, אתה תצליח לראות את אלוהים. כי יש חשק חושק ונחשק, ואם אתה תרצה ברצון אינסופי, אתה תצליח להשיג גם את הבחינת קמץ. שזה אומר גם לראות את אלוהים אתה יכול. אך מה שחותם עצמו ישמד וענף, זה אני יודע. רבי נחמן פה אומר, תקשיב, זה שהוא גיבור ניתן לאלוהים את הקרדיט, אבל כל זמן שלא ראית את אלוהים, מאיפה אתה יודע שאלוהים זה האמת? מאיפה אתה יודע שאלוהים זה הטוב? כי אמת וטוב זה אחד. מאיפה אתה יודע שאלוהים יש לו ענווה? מאיפה אתה יודע שהוא כל כך טוב? תבדוק. ומה הוא אמר? אמר, זה אני יודע, אני לא יודע. צריך לבדוק. למה? כי יש הרבה הנחות עבודה. אנשים מניחים שאלוהים הוא טוב. טוב, דרכו להיטיב, שרוצה לעשות טוב. רבי נחמן אמר, רגע, מי החליט את זה? אולי אלוהים זה בכלל אחד רע שרוצה לעשות רע. אז תגיד, אני יודע. אל תשקר ותגיד, אני יודע. תגיד, אני יודע. וקריתי, המשפט פה איני יודע הוא משפט קריטי. כי הדרך שבה החכם הצליח לראות את אותו מלך ולהביא את התמונה שלו למלך ששלח אותו, זה על ידי שהוא חשף את כל השקרים של המדינה. תכף נספר את זה. וזה בעצם אומר שאם אתה רוצה לראות את המלך, אתה חייב להפסיק לשקר. ואם אתה לא יודע אם אלוהים הוא טוב או רע, אז תגיד אני לא יודע. אל תשקר, תגיד אני יודע. אך אתה לא פגשת את אלוהים, אך אתה לא יודע מה האינטרס שלו. אז באיזה זכות, לסמך מה קראתת שהוא טוב? אם אתה לא מבין מה זה אלוהים, לפי מה הוא פועל, מה יוצר את הרצון של אלוהים, לא מה אלוהים רוצה, למה הוא רוצה, למה יש לו רצון, איך יש לו רצון, מאיפה בא לו הרצון, אם אתה לא מבין את זה, איך החלטת שהוא טוב? על סמך מה? מי אתה שתחליט שהוא טוב? אולי הוא לא טוב ולא רע, אולי הוא רע, אולי הוא טוב. אז מה שהוא אמר, אמר, זה איני יודע. אני לא יודע, אין לי מושג. ואני רוצה שתביא אליי את התמונה של אותו מלך. זאת אומרת, המלך, האדם, אמר, אני רוצה לראות את התמונה של אלוהים. אני רוצה לראות את אותו מלך. אני רוצה, חייב להבין את השכל של המציאות בכל מחיר. למה? כי יש לי את כל התמונות של כל המלכים. זאת אומרת, אני מבין כבר את כל הישויות. אני מבין אותם, מבין את השכל הזה, מבין את השכל הזה, מבין את השכל הזה. אבל השכל ששולט בכל העולם, אותו אני לא מבין. אין לי אותו עדיין, עוד אין את התמונה של המלך, למה? והפאטרן שלו לא נמצא אצל שום מלך. רבי נחמן אומר, תדע לך, את אלוהים אף אחד לא ראה. אין שום שכל בעולם שהצליח לראות את אלוהים. למה? כי הוא מסתר מבני אדם. כי הוא יושב תחת קהילה והוא רחוק מפני מדינתו. זאת אומרת, המלך, אלוהים, מסתתר מאחורי הכתר, מאחורי המחיצה של השכל. בעצם השאלות הפרדוקסליות הן בעצם המחסום שבין אדם לבין אלוהים. ואז הוא אמר לו, אני מחובר חוק בין מדינתו. אלוהים נמצא, אם אתה רוצה לדעת מה נמצא אחרי היקום, כאילו תתחיל לצעוד ביקום, תצעד, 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 לא תגיע, כאילו זה לא ייגמר, המרחב המקום הוא אינסופי. אבל אם תצליח לעבור אחרי המקום, לאיפה תגיע לאלוהים? עכשיו, זה פרדוקסלי, מה זאת אומרת? אם המקום הוא אינסופי, איך אני אצליח לעבור אחרי המקום? אתה רוצה לדעת איפה נמצא אלוהים? אלוהים נמצא במרחק זמן אינסופי ממך. אם תצליח לדעת מה היה לפני הזמן, תגיע לאלוהים. אבל איך אני יכול לדעת מה היה לפני הזמן? הזמן הוא אינסופי. איך אפשר לדעת מה היה לפני הזמן? איך אפשר? אבל, ולכן זה בעצם התותחים. אין מה לעשות, אתה לא יכול להתקרב, איך שאתה מנסה להתקרב, ושאר אתה מקבל שכר אחורה. אתה אומר, רגע, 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 אני רוצה להבין מה היה לפני בריאת העולם. וברגע שאני מנסה לחשוב מה היה לפני, בעצם כבר עשיתי זמן. עשיתי זמן שלפני ואחרי, אז אני עוד פעם בתוך זמן, אז אני צריך לנסות להבין מה היה לפני המצב שבו היה לפני ואחרי בריאת העולם. זאת אומרת, אם אתה אומר מה היה לפני בריאת העולם, אתה עדיין בלפני ואחרי, אתה עדיין בתוך זמן, כי יש את הזמן שלנו, ויש את לפני בריאת העולם, אבל זה עדיין בתוך זמן, כי יש זמן שבתוכו יש לפני בריאת העולם ושאחרי בריאת העולם. אבל אתה צריך לנסות להבין מה היה לפני שהיה לפני. זאת אומרת, לפני בכלל שהיה זמן, שהיה סוג של זמן. צריך לנסות להבין משהו שפרדוקסלי, זה כמו לנסות להבין
מה הסיבה של הסיבה הראשונה? עכשיו רגע, זה לא יכול להיות. כי אם היא הסיבה הראשונה, אם אנחנו רואים על דבר מסוים שהוא הסיבה הראשונה, איך אפשר לנסות להבין מה הסיבה שלו? הרי אין לו סיבה, לא הסיבה הראשונה. אבל לא, אבל אנחנו...